אנחנו ללב שכונת מגורים בבית חנון. מה שאתם יכולים לראות פה זה רביעה של קנה שיגור של רקטות לכיוון ישראל, רק 5 מטר מבריכת שחייה לילדים, ואולי 20-30 מטרים מבתי מגורים. כל זה בלב שכונת מגורים. נכנסנו לחשף, לאתר יפורי תת קרקע ערכיים. הגענו לכאן, מצאנו אזור שאנחנו רואים שיש פה גן שעשועים שהיה בעבר מעין לונה פארק קטן, ובפנים מתחם שיגורים. אנחנו מעריכים שגם פה איפשהו יש חלק של תת קרקע. אנחנו עכשיו ניכנס ונחשף, אבל ממש אפשר לראות את המתחם שיגורים מתוך הלונה פארק והפארק משחקים של הילדים.